האחרון טוב, אז ערב טוב, כיף שאתם כאן איתי, כיף שככה הצלחתם לפנות את החצי שעה, 40 דקות האלה למפגש, לקבל ידע, לקבל קצת אור בתקופה הזאת, מקווה שכולכם בטוב, וככה כמה שיותר שומרות על שפיות, שומרות על עשייה טובה עבורכן, עבור הילדים שלכם. במפגשים הקודמים שלנו דיברנו על רגרסיות במפגש הראשון, אחר כך דיברנו על הצרכים הרגשיים של הילדים שלנו, דיברנו על גבולות וסמכות ואיך זה מתקשר לצרכים הרגשיים, ובמפגש האחרון ככה יותר העמקנו בגבולות וסמכות. יש למישהי משהו לשתף לגבי המפגשים האחרונים שהיא הייתה בהם, משהו שהיא לקחה וניסתה ועבד לה, משהו שהיא ניסתה אולי ולא עבד, כל שיתוף בכללי על איך עוברים השבועות, על מה הייתן רוצות שאני אדבר היום. טוב, אז מי שתרצה לשתף יכולה גם לשתף בצ'אט בהמשך, אני כאן באהבה. מי שלא מכירה אותי, מי שלא הייתה במפגשים האחרונים, אעשה את זה בקצרה כי כל מפגש אני מציגה את המקדש. אני, נעים מאוד, קודם כל אורי בבצ'איו, מנחת הורים, מומחית לתהליכי סמכות הורית, מומחית לתהליכי פרידה מחיתולים בשיטת לריסה גינת. אני גננת מזה כעשור, יש לי תואר בחינוך יצירתי לגיל הרך ותעודת טיפול ב-NLP שזה טיפול דרך התת מודע. מי שלא מכיר אותי מספיק טוב ורוצה להכיר יותר מוזמן להיכנס לאינסטגרם, אני שולחת לכם בקבוצה לפעמים רילסים שלי, אז ככה אפשר להיכנס ולראות ולהכיר אותי יותר, אם זה בסטוריז או בהיילייטים, יש שם כל מיני בסרטונים, המלצות, מוצרים, כל דבר יכולים להיכנס בכיף ולהכיר אותי יותר לעומק, לראות את השיטה שבה אני עובדת. מה זה תקשורת מעצימה בעצם? זה מה שבחרתן שנדבר עליו היום, רובכן לפחות, לא יודעת אם מי שכאן זה מה שהיא בחרה, אבל רובכן זה מה שבחרתן. ומי רוצה לספר לי, להגיד לי מה זה אומר בשבילכן, מה זה אומר בשבילך העצמה לילדים שלנו? מה זה העצמה? מה אתן רוצות שיקרה בשטח בסופו של דבר עם הילדים? מי שלא נעים לה לפתוח את הרמקול ולדבר אז יכולה לכתוב לי גם בצ'אט, כדי שככה אני יותר אבין לאן אתן מכוונות. דברו אליי, דברו אליי. מה זה אומר שילד מעוצם, מועצם? או, אולי לך לשפר את הקשר עם הילדים. אוקיי, תודה אילנה. ומה את היית רוצה שיהיה כשהילדה שלך תהיה מועצמת? מה זה אומר מבחינתך שאיך היא תלך בעולם, שמה יקרה? איך היא תתקשר, איך היא תתנהל? כי כאילו כולם רוצים תקשורת מעצימה, תקשורת מעצימה, אבל מה זה אומר בעצם מעצימה? מה אתם רוצים שיהיה? ילד עם ביטחון עצמי, אוקיי. ומה זה אומר ביטחון עצמי? זה גם עניין. זה כאילו יש פה המון שאלות של העניין של ההגדרה. של מה אנחנו בתכלס רוצים שיהיה, איך הילדה שלנו תסתובב ברחוב, איך הילדה שלנו תגיב לסיטואציות. מה זה אומר שהיא תהיה מועצמת? מה זה אומר שהילד שלי יהיה עם ביטחון עצמי? שמה? שהוא לא ייעלב בקלות? ש... ש... שהוא ידע לשמור על עצמו? כן טלי, אני רואה שאת או הנה יש לי עוד הודעה בצ'אט, שלא יפחד מדברים, שידע לבקש ולהשיג מה שהוא רוצה, מהמם. מהמם. אוקיי, מעולה, אז אני מזמינה באמת גם את מי שפה איתי עכשיו, והנה יש לנו פה עוד, גלית, מהממת, שלא יתבייש באירועים חברתיים, שלא יתבייש להדגים, זאת אומרת שיראה את עצמו. אוקיי, האם ילד שהוא בסדר עם להציג את עצמו, נגיד יש ילדים שהם נורא טיפוסי במה ומאוד אוהבים שיראו אותם, האם זה שילד אוהב לעמוד מול קהל, זה אומר שיש לו ביטחון? או שהוא יכול מצד אחד לעמוד מול קהל וכן להפגין ביטחון, אבל מצד שני כשהוא רוצה לבקש משהו, או מצד שני כשהוא מקבל ציון לא טוב, או הוא לא מצליח לעשות משהו, אז הוא מתפרק. זה גם? כאילו זה עדיין אומר שיש לו ביטחון עצמי? אם הוא לא מצליח להרכיב את הפאזל והוא מאבד את זה מצד אחד, מצד שני הוא כן מציג את עצמו מול קהל. לדעת לבקש עזרה מאנשים שהם לא ההורים, אוקיי.
אוקיי, אז זו באמת שאלה שמעניין לדבר אותה ולחשוב עליה ביני לבין עצמי בתור אימא, של סבבה שאני רוצה ביטחון, מה אני רוצה? מה זה אומר בשבילי ביטחון? כי כל אחד ייקח את המילה הזאת, העצמה, ביטחון זה מילים נורא גדולות, כל אחד ייקח את זה למקום אחר. ועכשיו אם אין לי תמונה של איך שאני רוצה שהילד שלי יהיה, אז אני יכולה לפעול בשטח מלא מלא מלא, אבל מה אני רוצה שיהיה בסוף? לאן אני רוצה שהוא יגיע? זה מה שבאמת חשוב שיקרה, שתהיה לנו תמונה ואז לפי זה נדע לאן ללכת. כי כשניסע ברכב ונפתח את הווייז אבל לא תהיה כתובת, לא יהיה יעד, אז הווייז פשוט ייקח אותנו לכל מקום, ואנחנו יכולות להגיע להמון מקומות. אבל ברגע שנכתוב יעד ותהיה תמונה של מה שאנחנו רוצות להגיע אליו, אז יהיה הרבה יותר קל לווייז ולעצמנו להביא את עצמנו לשם, להפוך אותו לילד שיגדל ויודע מה הוא שווה. מהמם. אוקיי, אז הכלים שהבאתי היום במפגש זה ממש ממש הכלים האלה שיעזרו לכם להביא את הילדים שלכם למקום שהם מאמינים בעצמם, למקום שהם יודעים שהם יכולים ומסוגלים, למקום שהם זה בסדר מבחינתם לנסות. גם אם אני לא מצליח זה לא אומר שאני לא מוצלח, זה אומר שרק הפעם לא הצלחתי, אני אנסה עוד פעם ועוד פעם. כמה כלים סופר חשובים וסופר פרקטיים שבאמת הגדתי אותם כזה, את ההיילייט והטופ של הטופ. אתם מוזמנות לצלם מסך, אתם מוזמנות לכתוב, לסכם, כדי באמת לעשות את זה ולקיים בשטח. ועכשיו פתאום עלה לי רעיון שהשבוע אני אפתח את הקבוצה לדיון, ואני אשאל אתכם אם יש משהו שניסיתם מהתרגילים האלה, ואני ממש אשמח שתשתפו בקבוצה ואותי ואת כל מי שנמצא איתנו מה עובד לכם, או מה ניסיתם ואתן רוצות להמשיך איתו, או מה ניסיתם ולא עבד לכם ואתן רוצות הכוונה. אני שם בקבוצה ואני אתן באהבה, כי באמת המטרה במפגשים האלה זה לקבל ידע סבבה, אבל הקטע זה לעשות אותו בתכלס, בפרקטיקה, בשטח, ולראות איך הוא עובד. בשביל זה אני כאן בעצם, כדי שתיקחו את הדברים ותעופו על זה בשטח ותראו את התוצאות. טוב, אז אמרתי, תקשורת מעצימה, לתת לילד ביטחון, לגרום להם להבין שהם מספיק טובים ואהובים כמו שהם, לעודד אותם לעצמאות, לגרום להם להרגיש טוב עם עצמם ועם העולם, זה לדעתי תקשורת מעצימה. שוב, כל אחד יכול לקחת את זה למקום שלו. כדי שנוכל לתת לנו, כדי שנוכל לתת לילד שלנו ביטחון עצמי, כדי שנוכל לתת לו, לגרום לו לאהוב את עצמו, כדי שנוכל לגרום לו, כדי שנוכל לגרום לו לאהוב את עצמו, שנוכל לגרום לו להאמין בעצמו, קודם כל אנחנו צריכות לעבוד מול עצמנו. כי אם אנחנו לא נאמין בעצמנו, או לא נאמין בעולם, או נחווה את העולם כמקום מסוכן, או לנו לא יהיה ביטחון ונתבייש לעמוד מול אנשים, או נתבייש לבקש, זאת אומרת אם אנחנו ניתן דוגמה לילדים שלנו שהיא לא הדוגמה שהיינו רוצות לראות אצלם, זה לא יעבוד. כי ההתנהגות שלנו זה מה שהילדים שלנו לומדים בסופו של דבר. אז אם אתם לא תרגישו בביטחון מול העולם, או אתם תחשבו שהעולם הוא מקום מסוכן, אם אתם לא תסמכו על הילד שלכם ותראו אותו באור חיובי, מה שלא תעשו זה לא יעזור לילדים להרגיש ככה. אוקיי? אז העבודה קודם כל היא שלנו אל מול עצמנו. לראות איפה אני אולי חושבת שהעולם מלא באנשים שרוצים לדפוק אותי, סליחה על הביטוי, העולם הוא לא מקום בטוח, הילד שלי לא, הוא שובב, לא, הוא לא יכול לשבת, לא, הוא ביישן. אם אני לא אראה את הילד שלי באור חיובי ויאמין יאמין לגביו דברים טובים, הוא לא יראה את עצמו באור חיובי, כי אנחנו משקפות לילדים שלנו את מה שאנחנו, וזה גם נקודה סופר חשובה להבין ולעבוד עליה. תקשורת חיובית, קודם כל ולפני הכל, כשאנחנו רוצים להעצים את הילדים שלנו, אנחנו נדבר איתם בשפה חיובית, נגיד להם מה כן עושים, איך כן עושים, פחות נדבר על מה לא. לדוגמה, במקום להגיד לא לרוץ, אפשר להגיד להם לך לאט. במקום שלא ייפול לך, תחזיק חזק. זאת אומרת, את כל הדברים הרעים שאנחנו רואים שהולכים לקרות, או את כל העזרות שאנחנו עושים, שלא ישפר לך, שלא ישפר לך, אתה תיפול, אתה תפיל את זה, הוא כל הזמן מפיל, כל המילים האלה שיוצאות לנו, הן מילים מחלישות.
זה מקום שמוריד את הילדים שלנו. אנחנו רוצות להעצים, אנחנו רוצות להרים, אנחנו רוצות לגרום לילדים להרגיש שהם טובים, שהם מסוגלים. אז קודם כל לשנות את השפה. זה קשה לעשות את זה. אני אומרת לכם מעכשיו, אני נולדתי בבית שהוא סופר שלילי. עכשיו ההורים שלי לא עשו את זה בכוונה, זה פשוט באופן טבעי מגיע לנו. אנחנו רואים שלא טיפלי, אנחנו רואים את החוסר הצלחה, את מה יכול להשתבש, כל הזמן זה מה שאנחנו רואים ורואות. אבל ברגע שנתחיל וקודם כל מבחינה מודעת נחשוב על זה ונגיד אוקיי, אני רוצה להיות חיובית, בוא נראה איך אני עושה את זה. פעם אחת אני אגיד באופן שלילי, פעם שנייה, פעם שלישית, בפעם הרביעית אני אגיד לילד שלי שלא תיפול או שלא תפיל, ואז אני אגיד הייתי צריכה להגיד תחזיק חזק, הייתי צריכה להגיד תלך לאט, הייתי צריכה להגיד תשמור על זה. כל דבר. אם יש לכם דוגמאות למשהו שאתן אומרות בשלילי ורוצות להפוך אותו לחיובי, תרשמו לי. כי יש לפעמים שקשה אפילו לחשוב על איך לעשות את זה חיובי. בקיצור, פעם, פעמיים, 3, 4, 10 פעמים אתם תחזרו על השלילי, לאט לאט, ברגע שתתקנו את עצמכם בראש אחרי מעשה, זה גם יבוא לפני מעשה. יש לי פה הודעה בשט, נשמח לעוד כמה דוגמאות לשינוי שפה. הילה, יש לך דוגמאות לדברים שליליים אולי שאת אומרת שאני אוכל לשנות? אני מנסה לחשוב, שלא תשפוך אז תחזיק חזק. למה זה גורם כשמשנים את השפה? ככה. קודם כל גם, כמו שאמרתי, ברגע שאני מדברת חיובי, הילד שלי, למה זה משנה אם המשמעות זהה? אז המשמעות היא לא זהה, כי ברגע שאני אומרת לילד שלי שלא תיפול או לא לרוץ, מה שהוא שומע זה ייפול, לרוץ, יישפך, כל דבר שלילי. לא יודעת למה לא עולות להיות דוגמאות עכשיו, אבל ברגע שאנחנו מדברות עם הילדים בשלילי, מה שהם שומעים זה את השלילה, זה את מה עלול לקרות. אבל כשאני אומרת לילד לך לאט, הוא שומע לאט, אז כבר מה שמתחזק אצלו זה לאט, תחזיק חזק. זה מקום של מסוגלות, כי אני יודעת שאתה יכול להחזיק חזק. כשאני אומרת לילד שלא ייפול לך, זה אומר שאני לא סומכת עליו שהוא יכול להחזיק בכלל. אבל כשאני אומרת לו תחזיק חזק, תחזיק בעדינות, בשתי ידיים בבקשה, אז כבר אני מחזקת אותו, אז כבר אני מראה לו שאני יותר מאמינה בו, שהוא יכול. יש לי פה עוד שאלה, שלא תיפול, אבל הכוונה שהוא קופץ על המיטה או הספה, אז תחזיק חזק לא מתאים פה, אז תרד מהספה, או אני לא מסכימה לקפוץ על הספה, בוא תרד ממנה. על הספה אנחנו יושבים. אם זה בסדר שהוא קופץ על המיטה או על הספה, אז להגיד תקפוץ בזהירות, תקפוץ רק במרכז, שים לב לאיפה שאתה קופץ. אפשר להגיד אפילו פעם אחת אתה עלול להחליק, או זה יכול להיות מסוכן אם ו, אבל את כל השאר להגיד כבר בחיובי. אוקיי? זה משהו שהוא משנה, כי גם מבחינת התת מודע שלנו, התת מודע בגדול הוא לא מבין שלילה. זאת אומרת שאנחנו מדברים לתת מודע בלא לעשות משהו, נגיד אל תדמיינו פיל ורוד רוקד בלט, כל מה שאתם מדמיינות עכשיו בראש זה פיל ורוד רוקד בלט, כי כביכול אמרתי לכם לא לדמיין את זה, אבל התת מודע הוא לא מבין את הלא, הוא שומע מה כן. אז כשאנחנו מדברות לילדים שלנו בלא, אז הם שומעים בעצמם את המה כן. לא לרוץ זה תרוץ, אבל איך לאט זה כבר אחרת. זה מובן? אם יש לכם עוד שאלות לגבי זה תרשמו לי, כי זה באמת חשוב לחדד את זה. ושוב, זה משהו שחייב להיות במודעות כל הזמן, אפילו תכתבו לעצמכם את זה בפתק, כי יש דברים שמרוב שאנחנו רגילות לעשות אותן, זה פשוט יחזור על עצמו עוד ועוד ועוד עד שאנחנו לא נעשה קאט ונשנה את זה, שלא נעשה את זה במודעות. כי הלא מודע שלנו פועל לאורך היום רוב הזמן. ברגע שנגיד לעצמנו, רגע, אמרתי לא נכון, בוא נשנה את זה, בוא נגיד עכשיו אחרת. לא לצעוק, זה הכי חזק, די לצעוק, תפסיק לצעוק, לדבר בשקט. אני מבקשת שנדבר בשקט, וגם להגיד את זה בשקט. או לדבר בלחש, בוא נדבר חלש, כל דבר כזה, להגיד על החיובי, זה דורש מחשבה, אבל זה אפשרי וזה מגיע, לקח לי זמן גם, והיום זה כבר ממש התהפך אצלי, כי עבדתי על זה. תרגיל מול מראה, תרגיל מעולה, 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 שמעלה ביטחון עצמי ודימוי עצמי לילדים. יש לי סיפור
מטורף על מישהו שאחותי הכירה האמת באופן אישי, והוא סיפר על התרגיל הזה שאימא שלו עשתה איתו כשהוא היה ילד. מה זה התרגיל קודם כל? זה לקחת את הילדים שלנו, זה מביך בהתחלה, אני אומרת מראש, לקחת את הילדים שלנו, לעמוד איתם מול המראה ולשאול, נגיד אני לוקחת את הילד שלי ואני אומרת לו, אוקיי, מה אתה רואה כאן? אתה יודע מה אני רואה? אני רואה ילד מאוד מאוד חכם, אני רואה ילד מאוד בוגר, אני רואה ילד מאוד יפה, אני רואה ילד מאוד נעים, ילד מצחיק, ילד חייכן, זאת אומרת לבוא ולעוף עליהם במחמאות, ילד יפה, ילד עם עיניים מדהימות, ילד עם חיוך מושלם, עם וואו איזה שיער, ממש לעמוד, וכשהילד או הילדה עומדים ומסתכלים על עצמם ומקבלים את כל המחמאות האלה מכם, זה נותן להם איזשהו פולס, הם רואים את עצמם ומקבלים מחמאה ומחמאה ומחמאה, וזה איפשהו גם עובד על התת מודע, ובסוף, אחרי שאתם עושים את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הם פשוט מאמינים לדברים האלה כלפי עצמם. ועכשיו זה לא אומר שאם הם לא האמינו בזה עד עכשיו זה לא נכון. גם אנחנו הרבה פעמים לא מאמינות שאנחנו מספיק יפות ואנחנו מספיק רזות ואנחנו מספיק חכמות או כל דבר. אבל ברגע שאנחנו לוקחים את הילדים שלנו ועושים את זה איתם, זה גורם להם לחזק את הביטחון העצמי ומתחילים להאמין בדברים שאנחנו אומרות להם. ולאט לאט זה מחלחל להם. אחרי שעשיתם את זה כמה פעמים, אתן יכולות גם לשאול את הילדים שלכם, כשאתם עומדות איתם מול המראה, לשאול, מה אתה רואה פה? איזה ילד אתה רואה? ואז הוא מתחיל לעוף על עצמו. עכשיו אני יכולה להגיד שעשיתי את זה עם אחיין שלי, והוא נורא היה מובך מזה בפעם הראשונה, זאת אומרת, ברגע שהתחלתי לתת לו מחמאות, הוא הפסיק להסתכל על עצמו וחיפש לשנות נושא, וניסיתי והמשכתי, וזה פשוט לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולאט לאט הדברים, לאט לאט הם נרגעים. מאיזה גיל כדאי להתחיל העצמה לילד? לדעתי, ברגע שהילדים שלנו מבינים שפה, שזה כבר גיל חצי שנה זה נורא צעיר, אבל לתת מחמאות ולעוף על ילדים כבר בגיל חצי שנה מהמם, וברגע שהם מתחילים גם לדבר קצת, אפשר לעשות את זה איתם מול המראה. גיל שנה וחצי, גיל שנתיים, מדהים, גם אם הילדים אין להם את כל השפה שהם יודעים לדבר אותה או להגיד אותה, הם מבינים הכל. וברגע שעושים את זה איתם מגיל קטן, זה מתקבע אצלם בגיל קטן. ואחותי הייתה בהדרכת הורים בעבר לפני שנים, שסיפרתי לה על התרגיל הזה, אז היא סיפרה לי שהיא הייתה בהדרכת הורים מזמן, והמנחת הורים שם הסבירה להם לעשות את התרגיל הזה, והיא אומרת, אורלי ישב איתנו בקבוצה, בחור, קוף, סליחה, קוף, נראה באמת נורא, והוא יושב והוא אומר, תקשיבו, אני מאז שהייתי ילד, אני מכוער, עכשיו הוא מודע לזה בעצמו, שוב, סליחה שאני לא פוליטיקלי קורקט, אני יושב ואני, מאז שאני ילד קטן, אני מכוער, גבות, זה, שיער, הכל, כלום לא מסתדר, ואימא שלי מגיל קטן יושבת איתי מול המראה, ועפה עליי, ואומרת לי, ונותנת לי ביטחון, ואומרת לי שאני הכי יפה, ואני זה, ואני פה, והוא אומר להם, חבר'ה, אני הסתובבתי ברחוב, כאילו אני מלך העולם, גם בתור ילד, עם כמה שהייתי מכוער, אני לא ראיתי את זה, עפתי על עצמי ברמות, כי אימא שלי מגיל קטן ישבה והקפידה להכניס לי את זה לראש. אז ברגע שעושים את הדברים האלה באמת מגיל קטן, זה עובד וזה מושרש וזה נכנס, וזה בהתחלה שוב מביך לעשות את זה, אבל פעם בשבוע, פעם בכמה ימים, אפילו אתם יודעות לא לקחת את הילדים במיוחד למראה, כשהם צחצחים שיניים, כשהם מתקלחים או מתלבשים מול המראה בבוקר, כל דבר קטן, וואו רגע אתה יודע מה אני רואה? ולעוף עליהם ממחמאות ולהמשיך הלאה, באמת ברמת הדקה לעשות את זה. יש לכם שאלות על התרגיל הזה? אוקיי, אני ממשיכה. מחברת הצלחות, דיברתי על זה גם בפעם הקודמת, שדיברתי על פסיכולוגיה חיובית ולהכניס קצת חיוביות לראש. רגע, יש לנו שאלה. זה לא יגרום לכך שהם יתגלו. השאלה מה זה מתנסים, אם הילד שלך יחשוב שהוא יפה או הילדה שלך יחשוב שהיא יפה, או יהיה לה ביטחון ללכת ברחוב וכשיגידו לה אולי שהיא לא נראית טוב היא תגיד הכל טוב, אני כן נראית טוב. זה מתנסה בעינייך? כאילו השאלה מה זה מתנסה בעינייך ולמה את מפחדת שזה, למה לדעתך זה יגרום להם להיות מתנסים? כי אם מצד אחד את נותנת לילדים שלך ערכים
ואת מלמדת אותם לראות את האחר ולעזור וכו' וכו', ומצד שני אבל את מרימה להם את הביטחון העצמי, זה לא אומר שהם יהיו מתנסים, זה פשוט אומר שהם ילכו בעולם מביטחון עצמי. היום אני, אחרי שעבדתי על עצמי, יודעת שאני נראית טוב, יודעת שאני חכמה, יודעת שאני מספיק טובה, יודעת המון המון דברים על עצמי, אבל אני לא מתנשאת, אני פשוט יודעת את זה על עצמי, ואני, מי שיגיד לי שאני לא נראית טוב, אני אגיד לו אוקיי, בסדר, זכותך לחשוב ככה, אני חושבת אחרת, בוא נתקדם. ואולי זה נשמע מתנשא, אבל כוונתי לכך שהם יחשבו שהם יותר טובים לאחרים, כי מאז ומתמיד עפו עליהם ההורים, אבל זה לא מבטיח שכולם יחשבו ככה. אז שוב, זה לתת להם את המחמאות האלה מצד אחד, מצד שני להגיד שלכל אחד יש דעה אחרת, וזה בסדר. וכאילו המטרה זה מצד אחד שוב לעוף עליהם, ומצד שני ללמד אותם שאם מישהו אחר חושב משהו אחר, אוקיי, הוא יכול לחשוב ככה. ואת זה את מעבירה להם כבר בהתנהגות, ואת זה את מעבירה להם כבר בדברים, בערכים שמעבר. וזה בסדר שלא יחשבו, נגיד אני יכולה להגיד על עצמי היום, שוב, אני לא בראש של ילדה כרגע, אבל גם את הילדים בגן אני מלמדת. אמרו לך שהציור שלך לא יפה, ילדה אומרת לי יואו, הוא אמר לי, מתחילה לבכות, כי ילד שישב לידה אמר לה שהציור לא יפה. אז אני שואלת אותה, מה את חושבת? את חושבת שהציור יפה? שהיא אומרת לי כן, אומרת לה גם אני חושבת, יופי. כאילו, אוקיי, הוא יכול לחשוב, זה בסדר. זה להעביר את זה גם בהתנהגות, וברגע שאת נותנת להם ערכים בבית שהם שמים להם איפשהו גבול כזה של לא לעוף על עצמה ברמה של להתנסות על אחרים, אז אני מאמינה שזה לא יקרה. מחברת הצלחות, שוב דיברתי על זה פעם קודמת, אני לא ארחיב על זה עכשיו, יש גם ריל באינסטגרם על זה שהוא אפילו נעוץ למעלה, אז מי שרוצה יכולה להיכנס. בגדול זה לקחת מחברת, כל יום לפני השנה לכתוב 3 הצלחות שהיו היום, עושה מאוד מאוד טוב. מי שרוצה, או במפגש הקודם יש את ההקלטה, אני לא בטוחה, נראה לי בקודם, או באחד לפניו, נראה לי באחד לפניו, במפגש השני שלנו, יש את ההקלטה שתראה, או באינסטגרם שלי יש על זה ריל, שאני מסבירה בו הכל. או, תהיה ילד טוב, או תהיה ילדה טובה. אתם משתמשות במשפט הזה, בביטוי הזה? תכתבו לי, או שתגידו לי, אם אתם משתמשות בזה, גם אם לא, זה בסדר, זה להפך. ברור, כן, ברור. זהו, אז הרבה מאוד הורים משתמשים בביטוי הזה. בוא תהיה ילד טוב, בוא תעזור לי. אוקיי, יותר בכיוון של תאכל יפה, אוקיי, זה אחרת, אבל גם על זה, גם את זה אפשר עוד לדייק. אני רוצה להגיד משהו שלא הרבה יודעים על הביטוי הזה של תהיה ילד טוב, תהיה ילדה טובה, תעזרי לי, כל מיני כאלה. רגע, יש לנו עוד הודעה בשביל תתנהגי יפה, את לא מתנהגת יפה. אוקיי, אוקיי, אני רוצה להגיד למה זה קשור, הביטוי הזה שתהיה ילד טוב, להעצמה. כי הילדים שלנו צריכים להבין שהם טובים תמיד, בכל מצב. וזה מה שאנחנו גם רוצים להעביר להם בתקשורת. ברגע שאני אגיד לילד שלי, תהיה ילד טוב, או לא התנהגת יפה, ואז זה יגרום לו להבין שהוא לא היה ילד טוב, אז מה הוא לומד? שרק כשהוא מרצה אותי הוא טוב, וכשהוא לא מרצה אותי, הוא לא עושה מה שאני רוצה ממנו, הוא לא טוב? בגדול לקחת את הביטוי תהיה ילד טוב, גורם לילדים להבין שכשהם טובים רק כשהם מקשיבים לנו, והם לא טובים כשהם לא מקשיבים לנו. ואנחנו כדי להעצים את הילדים שלנו, וכדי לתת להם להרגיש ולהבין שהם מדהימים כמו שהם, אנחנו רוצות לתת להם את ההרגשה שהם טובים תמיד, כל הזמן ובכל מצב. אז אני כן ממליצה להימנע מלהגיד תהיה ילד טוב. אפשר להגיד תקשיב לי בבקשה, זה נעים לי יותר שאתה מקשיב לי. זאת אומרת, לחסל לגמרי את הביטוי של ילד טוב, ולהעביר לילדים שלנו, אתה תמיד טוב, אתה תמיד ילד מדהים, אני תמיד אוהבת אותך בכל מקרה. עכשיו אני כועסת על ההתנהגות שלך, אבל אני אוהבת אותך. זאת אומרת, התשדורת שאנחנו נותנים להם כשאנחנו משחקות עם המילים האלה של ילד טוב, היא תשדורת שהיא לא נכונה.
ואז מה שזה עושה זה גורם לילדים לגדול כילדים מרצים, וגם אנחנו לפעמים גדלות לזה, כנשים מרצות. אני רוצה להיות טובה, אז אני לא אגיד לא, אז אני לא אכנס לוויכוחים, כי אז יכעסו עליי, כי אז יחשבו שאני לא טובה. אם אני מסרבת למשהו זה אומר שאני לא בסדר, שאני לא טובה, אבל מותר לי לסרב לדברים בתכלס. אוקיי? זה מגדל את הילדים שלנו להיות ילדים מרצים. תתנהג בצורה בוגרת. אוקיי, אז אם הוא לא מתנהג בצורה בוגרת, או אם הוא... אני גם מתה על זה שאומרים לילדים בני 2, בן 3 להתנהג כמו בוגרים, הם עדיין ילדים בני 3, כן? אבל להתנהג בצורה בוגרת אז להגיד מה את מצפה שהוא יעשה. תשב זקוף, תוריד את הרגליים למטה, תאכל רק בתוך הצלחת, תצייר רק בתוך הדף. זה כבר אומר לו מה זה להתנהג בצורה בוגרת, מה את רוצה שהוא יעשה פיזית, ממש. מובן העניין הזה של תהיה ילד טוב? כי זה כאילו טריקי כזה. רגע, אני לא בטוחה שהבנתי. את אומרת בעצם לא להשתמש במילים, אתה לא מתנהג יפה? לא, אפשר להשתמש במילים אתה לא מתנהג יפה, או ההתנהגות שלך לא נעימה לי, אבל להוריד את ילד טוב. זאת אומרת, אני לא רוצה שהילד שלנו ידע, שהילד שלך ידע, שאם הוא מתנהג כמו שאת רוצה אז הוא טוב, אוי איזה ילד טוב אתה, היית ילד טוב. ואם הוא מעצבן, או אם הוא מתנגד, או אם הוא לא מתנהג כמו שאת רוצה, אז הוא לא ילד טוב. אז פחות הוא יקבל את הילד טוב, או אפילו יש כאלה שאומרים לו, אתה ילד רע. אני לא יודעת אם יש פה אמהות שעושות את זה, אבל יש כאלה שמשתמשות בביטוי הזה, ושוב, זה לא ממקום רע שהן עושות את זה, הן עושות את זה כי זה מה שהן מכירות, זה מה שהן יודעות, אבל אז הילד לומד. כשאני לא מקשיב לאמא שלי אני רע, כשאני מקשיב לאמא שלי אני טוב, אני רוצה להיות טוב, אז אני אתחיל לרצות. ובחיים הבוגרים זה לא רק לרצות את אמא ואבא שלי, זה לרצות גם את הסביבה שלי ואת החברים שלי כי אני טוב. אני רוצה שיגידו עליי שאני טוב. אבל ברגע שמגיל קטן אנחנו מלמדים את הילדים שלנו שהם טובים כמו שהם, לא משנה מה. אתה טוב גם כשאתה מעצבן אותי, וזה בסדר, לפעמים הילדים מעצבנים כי הם רוצים משהו. בסופו של דבר כשהם מתנגדים אלינו זה כי הם רוצים משהו. וזה בסדר שאתה רוצה את זה, אני לא אתן לך את זה אם זה לא בחוקים או אם זה לא מתאים עכשיו, אבל זה בסדר שאתה רוצה, אתה פועל בשביל עצמך. ודווקא ילדים שהם יותר דעתנים, אני תמיד אומרת להורים שזה ילד שידע להסתדר בחיים בעתיד, כי הוא ילד שיודע מה הוא רוצה. כרגע הוא עושה לכם חיים קשים, נכון, אבל להמשך זה טוב, כביכול. יותר ברור, הילה? כן, תודה. לא, בכיף. האמת היא, אני משתדלת כל לילה, ככה בהנקה בהרדמה, כל לילה להגיד לו, שתדע שלא משנה מה, גם שאני כועסת אליך, וגם אם צעקתי עליך, תמיד תזכור שאני תמיד אוהבת אותך, לא משנה מה, גם שאני כועסת עליך. נכון? לחלחל לו את זה לתת מודע. מהמם. שהאהבה לא תלויה בכעס. בדיוק, ואת יכולה להגיד אני כועסת על ההתנהגות שלך, אני כועסת על ההתנהגות שבחרת, אבל אני לא כועסת עליך. כאילו אתה מדהים, אני אוהבת אותך, כל מה שלא יהיה, אני אוהבת אותך, וההתנהגות שלך קצת לא הייתה לי נעימה, אז כעסתי, אוקיי? וגם, טוב, יש פה את הדיוק הזה של זה כבר להיכנס קצת יותר לעומק של בין אם להגיד אני כועסת או אתה מכעיס אותי. זה גם כאילו אישו. כי אנחנו בוחרות אם לכעוס או לא בסופו של דבר, אנחנו בוחרות איך להגיד. אז זה לא שהילד מכעיס אותי, זה אני הגבתי בכעס. אבל זה כבר בסדר, זה כבר להיכנס לעולם אחר. נכון, יש לנו בחירה אם לכעוס או לא לכעוס או לא לכעוס. בדיוק, אז כאילו הכעס שלנו לא תלוי אף פעם בהתנהגות של האחרים, אלא בתגובה שלי. אבל זה באמת כבר להיכנס לבפנוכו של העניין הזה. מובן הסיפור שלה תהיה ילד טוב על מה זה יושב? פשוט לא להגיד ילד טוב או ילד רע ולהימנע מהביטוי הזה. זה בסוף, השורה התחתונה. אבל כן להגיד את החיזוקים ולתת, כן להגיד איזה ילד טוב אתה. כאילו, בחיובי כן להגיד. גם לא להגיד. את יכולה להגיד איזה כיף שהקשבת לי,
איזה כיף שעזרת לי מאוד, איזה כיף שאמרתי לך וישר הגעת והרגשתי שאתה מקשיב לי, לא יודעת, כל דבר כזה אני מרגישה שאני חוזרת על עצמי. בשעה הזאת כבר לא עולות לי דוגמאות אחרי כל היום, אז אם יש לכם תגידו לי דוגמאות. אני מנסה לחשוב. מאוד נגיד, פותח את הדלת לחתול שייכנס הביתה. אני אומרת לו, איזה ילד טוב אתה, איך אתה דואג לחתולי, איך אתה דואג לו שייכנס לאכול, לא כלפיי, כלפי הסביבה. לא להגיד איזה ילד טוב אתה, להגיד רק איזה כיף שהכנסת את החתול וראית אותו וחשבת עליו, יש לך לב טוב או לב אוהב, משהו כזה. אוקיי. אוקיי? כאילו לי, את, לא יודעת, זה כאילו אישו, להגיד איזה ילד טוב על הדברים האלה. שאלה שוב, איך את מגיבה כשהוא לא מתנהג כמו שהיית רוצה? כאילו אוקיי. אם זה גורם לו להיות ילד לא טוב. אוקיי. אוקיי. פידבק על הדרך ולא על התוצאה. מה זה אומר? אנחנו רוצים להעצים את הילדים שלנו על הדרך שהם עשו, לראות את הלמידה שלהם, לראות את ההשקעה שלהם, לראות את הניסיון שלהם, ולא את התוצאה. זאת אומרת שילד מראה לי ציור שהוא צייר, אני לא רוצה להגיד לו וואו איזה ציור יפה ואיזה צייר אתה ופיקאסו אתה ווואו איזה מדהים אתה, אלא להגיד לו אני רואה שנורא השקעת, אני רואה שבחרת בצבע כתום וירוק וצהוב, וואו אני רואה שממש עבדת לאט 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 על כל פרט ופרט וממש השתדלת פה לא לצאת מהקווים, איזה מדהים, איך עבדת כל כך הרבה על הציור, וואו שעה ישבת על זה, איזה יופי, איזה כיף לראות שאתה מתאמץ ככה, איזה כיף לראות שאתה מתרכז ככה. עכשיו למה עושים את זה? למה כאילו, יש על זה גם דיבור ברשתות, אני לא יודעת אם נתקלתם, על מה זה יושב. קודם כל היה מחקר, אני אגיד אותו ככה בקצרה, היה מחקר שלקחו שתי קבוצות ילדים, לקחו קבוצה אחת, לשתי הקבוצות נתנו להרכיב פאזל, באותה רמת קושי. קבוצה אחת אחרי שהיא סיימה אמרו לה וואו איזה מדהימים אתם ואתם תותחים ואיך וואו אלופי הפאזלים אין אתם משהו מדהים. זה קבוצה אחת. לקבוצה השנייה נתנו להם פידבק על הדרך ואמרו להם וואו איך ראינו שהשקעתם ואיך גם כשהיה קשה לא ויתרתם ואיך חיברתם אחד אחד ועבדתם בשיתוף פעולה ואיזה מדהימים אתם ואיך אתם יכולים, מדהים. אחרי כמה זמן נתנו לשתי הקבוצות פאזל ברמה הרבה יותר גבוהה והרבה יותר קשה. הקבוצה שנתנו לה פידבק על התוצאה, על כמה שהם גאונים ואלופים, ניסו, ראו שהם לא מצליחים והפסיקו, עצרו, לא עשו, לא השלימו את הפאזל. הקבוצה שנתנו להם פידבק על הדרך, הבינו דרך הפידבק שהם טובים בלנסות, שהם משקיענים, שהם לא מוותרים, והם ניסו וניסו וניסו עד שהם הצליחו להרכיב את הפאזל גם אם הוא היה ברמת קושי גבוהה. אלה שנתנו להם פידבק על התוצאה פשוט נעצרו כי הם אמרו וואו אני גאון, אני חכם, אני אלוף, אבל אני לא מצליח את הפאזל הזה, אז אני לא אעשה כדי לא להיחשב, אני לא אעשה כדי שלא יראו שאולי אני אפילו לא אנסה לעשות את זה כי זה לא, אני לא ברמה של זה, ואם אמרו לי שאני כזה טוב אז איך אני לא מצליח? זאת אומרת שאתם נותנים פידבק רק על הציון, רק על הסוף, רק על התוצאה, זה גורם לילדים קודם כל לשכוח את כל המאמץ שלהם ולא ליהנות מהדרך, והיום זה פוגש אותנו, אותי לפחות זה פגש בחיים הבוגרים, אותנו זה תמיד פוגש כן הצלחתי להביא את המשכורת או לא הצלחתי, כן הצלחתי להביא, כל פעם אנחנו מחפשים להגיע לתוצאה, ליעד, ואנחנו שוכחים שיש את הדרך ליהנות ממנה ויש את הדרך לדחוף, אוקיי? אז מאוד מאוד חשוב לתת פוקוס על הדרך, לתת פוקוס על המאמץ, כי בהמשך כשהילדים יגדלו ויהיה להם מבחנים ללמוד אליהם ויהיה להם המון דברים מעבר, ואם זה עסקים ועבודה, הם ידעו לתת את הפוש ולתת את המאמץ ולא לפחד גם מלהיחשל, כי הדרך היא החשובה ואותה אנחנו רואים. יש לכם שאלות על זה? אוקיי, אני ממשיכה. שאלות ושיתופים, סיימנו בלי ששמתי לב, כל כך נהניתי מבחינתי שישאר עד יש לכם שאלות, יש לכם שיתופים, כל דבר שעלה לכם במפגש.
בא לכם שאני אפתח את הקבוצה ותגידו לי מה ניסיתם לעשות השבוע? נגיד תחילת שבוע הבא ביום ראשון. כן, מהמם. נגיד לכם מה, זה גם ייתן לכם דרייב לעשות, אם אני אבדוק את זה. כן, גם טלי. יאללה, סבבה, מהמם. מהמם. אז קודם כל תודה רבה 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 שבאתן והייתן והשקעתן, והכי כיף לי בעולם לראות את זה. ויאללה, אז ביום ראשון אני אפתח את הקבוצה בעזרת השם, ותעדכנו מה עשיתן, מה לא עשיתן, מה ניסיתם. קחו אפילו אחד מהתרגילים ותתחילו לעשות, וספרו לי איך הלך. תודה רבה רבה לכן, תודה הילה, שיהיה ערב נפלא, לילה נפלא כבר ומקסים, ונתראה בשבוע הבא. ביי ביי. תודה הילה, תודה טלי.